גרפים אדום על נחל זורם. מי שעבר על הגשר גם שמע את מפל המים. מה שאנחנו נמצאים למעשה, אם אתם זוכרים, דיברנו קודם על נושא של הלחם. לחם על חיטה, על קציר, על תחינה. מה שאותי מרגש, ובגלל זה אני גם לדבר על זה, זה העניין של התופעה שעם כל הטכנולוגיה ועם כל מה שיש היום בעולם, עדיין אנחנו זקוקים ללחם, לקצת קמח הזה, שהשיטה של הגידול שלו היא מסרה מזה מאז בריאת העולם. ומה שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים פה תחנת קמח, דיברנו על זה קודם, שברגע שהתחילו לסחור במזון ולא לבשל לצורך עצמי, נזקקו לתחנות קמח.